שלום לכולם, זאת שוב אני, לורן, אני מהנדסת אפליקציה בסיסטמטיקס. אני מקווה שאתם נהנים היום במסלול AI שלנו. אנחנו נסיים את היום ביחד, ובהרצאה הזו נדבר על הטמעת רשתות במערכות אמבדד. אז שנייה לפני שנתחיל, בואו נראה כמה דוגמאות מהעולם הזה. ב-2012 הרכב האוטונומי הראשון נסע 22 קילומטר לבד. ב-2017, אפל הוציאה את הדגם הראשון של האייפון שכלל פתיחת נעילה באמצעות זיהוי פנים. ב-2018, חברת יפנית בשם מוסושי הטמיעה מערכת אוטומטית לסיווג של תקינות הרכיבים המיוצרים בפס הייצור שלהם. אלה שלושה דוגמאות למערכות אמבדד ממוססות AI, ומה שמשותף בכל הדוגמאות האלה, שהן מקבלות בעצם החלטות באופן עצמאי ובזמן אמת. אז אם היינו רוצים ליישם אחת הדוגמאות האלה, מה היו השלבים? קודם היינו מתחילים בלבנות ולאמן רשת על בסיס הדאטה שיש לנו. לאחר מכן אנחנו נבצע אינטגרציה של הרשת עם המאומנת עם שאר האלגוריתם. ולאחר מכן ניקח את כל האלגוריתם הזה ונריץ את זה על החומרה שנבחר בעצם. אז היום, ב-20 דקות הקרובות, אנחנו נענה ביחד על השאלות הבאות. 1. מה היתרונות בעצם להריץ בכלל על מערכות אמבדד? מה האתגרים שניתקל בהם כשנרצה לעשות את זה? איך מטלה בעצם יכולה לעזור להתמודד עם האתגרים האלה? ומה לגבי הביצועים של הפתרונות שאנחנו נשתמש? השלב הראשון זה לבנות ולאמן רשת. אז במטלאב יש שלוש אופציות מרכזיות. 1. ניתן לבנות ארכיטקטורה מ-0 ולאמן אותה במטלאב. האופציה השנייה היא בעצם לייבא לתוך מטלאב ארכיטקטורה קיימת מסביב האחרת ולאמן את המודל בתוך מטלאב. ואפשר גם להשתמש במודל מאומן כמו למשל VGG16, רזנט 50 וכו', ואנחנו מייבאים את זה במטלאב באמצעות פקודה אחת. עבור כל אחד מהאופציות שהזכרתי אפשר בעצם לאמן את הרשת שאנחנו נקבל לתוך מטלאב על CPU, על GPU, על המחשב האישי שלנו, על שרתים או גם בענן. לא משנה מאיזה אופציות אנחנו נבחר, אפשר בכל מקרה לפתוח את ה-Deep Network Designer ולהציג את הארכיטקטורה בעצם של הרשת שהרגע בנינו או הבאנו, ואנחנו גם נוכל להשתמש בפתרונות שקיימות במטלאב כדי בעצם לייצר קוד ולהטמיע במערכות אמבדד. תהליך האימון הוא מאוד קל ואינטראקטיבי במטלאב. אני מקווה שראיתם את ההרצאות הקודמות שלנו היום. אם פספסתם, יש לנו גם מגוון תכנים בנושא עם דוגמאות שונות, ואני מזמינה אתכם בעצם להיכנס לאתר ולצפות בתכנים האלה. השלב בניית האלגוריתם כולל בתוכו שלושה שלבים. יש שלב הפרי-פרוססינג, שבו אנחנו מבצעים בדרך כלל הכנה של הדאטה לקריאת הכניסה לרשת. לדוגמה, זה יכול להיות ניקוי רעשים, חילוץ פיצ'רים וכו'. ושלב של אימון הרשת, יכול להיות שאנחנו גם נשלב כמה רשתות. לאחר מכן יש שלב הפוסט-פרוססינג, בו אנחנו נעשה ניתוח בעצם של תוצאות האימון. לאחר שלושת השלבים האלה אנחנו נעבור לשלב ההטמעה. אז בשלב ההטמעה הזה קיימות שתי גישות מרכזיות. אחד, אפשר להטמיע את האלגוריתם שלנו על שרת שיכול להיות אצלנו או בענן, ולהעביר לרשת את האינפוטים, הוא יבצע בעצם את החישוב ויחזיר את התשובה. האופציה השנייה היא ביצוע בעצם פעולות החישוב ישירות על החומרות השונות, לדוגמה על NVIDIA JETSON, על Raspberry Pi וכו'. לכל אחד מהאופציות יש יתרונות וחסכונות, אבל היום אנחנו נדבר ספציפית על האופציה השנייה. אז מתי נרצה לבחור בעצם במערכות אמבדד? אחד, כאשר אין או שלא היינו רוצים לסמוך על חיבור זמין וקבוע לרשת או לשרת, למשל לא היינו רוצים לנסוע ברכב אוטונומי כשאנחנו מסתמכים על החיבוריות לענן או לשרת שלנו. והדבר השני, שאנחנו בעצם, המהירות קבלת ההחלטות משמעותית ונדרשת בזמן אמת. אז מה בעצם האתגרים כשאנחנו נרצה להטמיע במערכות אמבדד? אז אני מזמינה אתכם למלא כאן את הסקר שלנו, תגידו מה אתם חושבים, יכול להיות שיש יותר מתשובה אחת נכונה. אתם יכולים לענות הכל באנונימיות, אנחנו נחכה טיפה כדי שכולם יוכל להסתכל, ואנחנו תכף גם נשתף את התשובות. אז בואו נעבור ביחד. אחד, העבודה עם מכשירים האלה הם בדרך כלל עם אספקט נמוך, זאת אומרת הכוח חישוב הוא בדרך כלל
מוגבל ונמוך. דבר השני, זמינות משאבי הזיכרון הוא מוגבל ומצומצם, וזה לכן משאב מאוד יקר. והדבר השלישי, שבעצם אנחנו עוברים לסביבה אחרת, עם שפה אחרת, עם ספריות אחרות שהן צריכות להיות מותאמות לחומרות הספציפיות השונות. האתגרים שהזכרנו הם במיוחד משמעותיים כשמדובר על מודלים של למידה עמוקה. מודלים של למידה עמוקה פועלים בדרך כלל על קבוצות גדולות של נתונים, ולכן תהליך האימון וביצוע האינפרנס, כלומר החיזוי, הוא אינטנסיבי מבחינת חישובית וצורך כמות משמעותית של זיכרון. רשתות משתמשות בזיכרון לאחסון נתוני קלט, משקולות והפעלות מכל שכבה, כאשר הקלט מועבר דרך הרשת. מרבית הרשתות משתמשות בפלוטינג פוינט גם. מגבלות אלה יכולות לעכב פריסה של מודלים של למידה עמוקה למכשירים בעלי כוח חישוב נמוך ומשאבי זיכרון קטנים יותר. אז באמצעות דיוק נמוך יותר לאחסון המשקולות וההפעלות, ניתן להפחית את הדרישות הזיכרון של הרשת. תהליך הזה נקרא קוונטיזציה. במטלאב ניתן להשתמש בתוסף חינמי על מנת לבצע קוונטיזציה על הרשת שלנו, ותהליך הקוונטיזציה יאפשר בעצם לנו להקטין את כמות הזיכרון הנדרשת לרשת ולהאיץ את האינפרנס. אז איך היינו עושים את זה במטלאב? אחרי הורדת התוסף אפשר לפתוח גוי אינטראקטיבי, לבחור איזה רשת היינו רוצים לבצע עליה את הקוונטיזציה, וכאן אנחנו רואים למשל את השכבות של רזנט. נבחר את הדאטה של הקליברציה, נפעיל את הרשת על הדאטה הזאת ונקבל דיאגרמה של כל אחד מהשכבות, איזה מן השכבות אפשר לבצע עליה קוונטיזציה. אנחנו נוכל לבחור אם כן לבצע או לא לבצע, וברגע שאנחנו בוחרים אנחנו מעבירים דאטה של ולידציה. אנחנו בעצם מקבלים עכשיו לפי הקוונטיזציה את כמה אנחנו הצלחנו לדחוס את הרשת בצד אחד, ובצד שני האם פגענו בדיוק. ברגע שאנחנו מרוצים והצלחנו להוריד את הרשת לגודל מצומצם, אנחנו יכולים להמשיך לעשות אקספורט בעצם לשלב הבא. אז כאן ניתן לראות גרף שמראה את ההשפעה של הקוונטיזציה על רשתות גדולות. לדוגמה, רזנט 101 עברה דחיסה של כ-70% עם פגיעה בדיוק רק של 2%. עכשיו שהרשת שלנו עברה קוונטיזציה ודורשת פחות זיכרון, אנחנו נוכל לעבור לשלב האחרון, שזה בעצם אומר להטמיע את זה על החומרה. ניתן לראות כאן שמטלאב מאפשרת לנו בעצם לבצע ייצור קוד עבור החומרות השונות, לדוגמה עבור GPU של NVIDIA, עבור CPU של אינטל, עבור CPU גם של ARM, וגם עבור החל מ-20B עבור FPGA. בואו נעבור בעצם על תהליך של ה-GPU. אם היינו רוצים עכשיו להריץ איזה אלגוריתם על הג'טסון, הדבר הראשון שהיינו צריכים לעשות זה לאמן את הרשת על המחשב, לבדוק שזה הכל עובד, ובשלב הזה אנחנו במטלאב. בשלב השני היינו רוצים לבצע את החישוב על ה-GPU, ולכן היינו מריצים את האלגוריתם שבנינו על ה-GPU של הדסקטופ. ולאחר מכן, אם אנחנו מרוצים, אנחנו בעצם עוברים ל-C++ ולקודה, ואנחנו בעצם מריצים את זה על ה-GPU, אנחנו מוודאים שהאלגוריתם שלנו עובד כמו שצריך. כבר כאן אנחנו עוברים לשפה אחרת, לפלטפורמה אחרת, ולאחר מכן, ברגע שאנחנו מרוצים, אנחנו מריצים את זה על החומרות. אז גם כאן יש ספריות מותאמות לחומרות, יש זה סביבה אחרת, צריך עוד לעשות אופטימיזציה ספציפית עבור החומרה שאיתה אנחנו מתמודדים. וכל התהליך הזה, אם היינו רוצים עכשיו להטמיע איזה שינוי קטן בתוך האלגוריתם שלנו, היינו צריכים לעבור את כל אחד מהשלבים הזה מחדש. אז בעצם יש לנו כמה אתגרים. אחד, כל הזמן לעבור מסביבה לסביבה אחרת, להבין שהכל עובד כמו שצריך, ואם יש באג במקום אחד אולי מאיפה זה בא, אם זה בא מהמטלאב או אם זה בא מהאלגוריתם שלי שכתוב ב-C. אנחנו צריכים לתרזק את הסביבות השונות ואת הגרסות השונות, ואנחנו גם צריכים להכיר טוב את העולם הזה של חומרות ושל ספריות וכו'. אז באמצעות מטלאב ניתן לייצר קוד באופן אופטימלי על מנת לרוץ על הפלטפורמות השונות. GPU קודר מאפשר לייצר קוד קודה עבור פלטפורמות של NVIDIA.
MATLAB Coder מאפשר לייצר קוד C או C++ עבור ה-CPU של ARM או של אינטל. אז שני הכלים האלה עושים שימוש בספריות מאופטמות של Deep Learning עבור החומרות המתאימות. אז החל מ-20B ניתן גם לייצר קוד ו-Relog ו-VHDL ועל מנת לטרגט גם FPGA. אם זה משהו שמעניין אתכם, אתם יכולים לכתוב לנו פה בצ'אט ואנחנו נחולים איתכם כדי לפרט טיפה איך התהליך הזה עובד. עכשיו אני רוצה להראות לכם דוגמאות איך באמת זה עובד ואיך אנחנו עושים את זה במטלאב. אז יש שתי אפשרויות שונות. הדבר הראשון שאנחנו יכולים בעצם לייצר קוד רק עבור הרשת, זאת אומרת רק עבור השכבות והמשקולות, וזה התהליך הראשון שאנחנו נראה. והתהליך השני זה אנחנו ניקח בעצם אלגוריתם ונראה איך אנחנו נוריד אותו גם לחומרות. אז אם היינו רוצים לקחת רשת מסוימת והיינו רוצים לייצר מזה קוד למשל לארם, מה היו השלבים? היינו עושים הכל בפקודה אחת שהיא CNN code gen, מעבירים שם כאינפוט ראשון את הרשת שלנו, ואז אנחנו אומרים איזה טארגט אנחנו רוצים בעצם לייצר את הקוד. ברגע שיש לנו את הקוד המיוצר, אנחנו מעבירים את זה לחומרה, אנחנו מקמפלים את זה שם, ואנחנו יכולים להריץ את זה לטארגט. איך זה נראה? למשל, אם הייתי רוצה לקחת אלגוריתם או רשת שעושה זיהוי של הולכי רגל, והייתי רוצה לטרגט את זה על הרסברי פאי. הדבר הראשון שאתם רואים, אפשר לעשות load של הרשת, target זה יהיה ARM, ואז אני משתמשת ב-CNN code gen. ברגע שאני מייצרת את הקוד, אני מקבלת את כל הקבצים המתאימים שאני צריכה כדי לרוץ על הטארגט שלי. למשל, אפשר לראות כאן שקיבלנו את ה-main.cpp שמקבלת את כל הטאסקים כדי לבצע את האינפרנס, ויש לנו את הנט של הפחדית. עכשיו אנחנו מתחברים לרסברי פאי שלנו, אנחנו מעבירים בעצם את הקבצים המתאימים, זאת אומרת את הקובץ וידאו שעליו אני רוצה לעשות את האינפרנס. אני מקמפלת בעצם את הקבצים שיצרתי עכשיו לאקזה, ואני מפעילה את האקזה על הווידאו. ואפשר לראות כאן, כשאני מריצה את זה, אנחנו רואים עוד מעט. ואפשר לראות עכשיו שאנחנו רואים את הולכי רגל, את האלגוריתם שלי, שרץ בעצם על הרסברי פאי. אז השתמשנו בפקודה אחת של CNN code gen על מנת לייצר קוד C לרסברי פאי. אבל אפשר לעשות את אותו תהליך בדיוק כדי לרוץ על ה-GPU של NVIDIA, ורק צריך לשנות את ה-target lib. אז זה מאוד נחמד שאנחנו הצלחנו לייצר את הקוד, אבל מה קורה מבחינת הביצועים? בגרף הזה אנחנו רואים בעצם איך הביצועים של MATLAB לעומת סביבות אחרות. כאן אנחנו רואים גרף עבור אינפרנס של ResNet 50 שרץ בעצם על CPU. אפשר לראות שהמטלה מקבל כמעט פי 2 בביצועים של הסביבות האחרות, וגם עבור ה-GPU קודר שמייצר קוד קודה, אנחנו יכולים לראות שעבור ResNet 50 האינפרנס מקבל ביצועים יותר טובים מסביבת אחרת. אז MATLAB קודר ו-GPU קודר מייצרים קוד ובעצם משתמשים בספריות המאופטמות של עבור Deep Learning בחומרות השונות, וזה מעולה וזה נותן אינפרנס מאוד טוב, אבל מה קורה אם היינו עכשיו להריץ אלגוריתם שלם עם pre-processing ו-post-processing? אז בעצם אנחנו עוברים לשלב הבא, לדוגמה הבאה. בדוגמה הזאת אני רוצה להראות איך אנחנו יכולים להשתמש בעצם בכמה רשתות שונות, ואנחנו גם עושים את ה-post-processing אחרי האינפרנס. זאת אומרת, אנחנו עכשיו משתמשים ברשת אחד על בסיס AlexNet, כדי לעשות זיהוי נתיבים על הכביש, נעשה איזה פוסט פרוססינג, וגם נפעיל איזה רשת על בסיס יולו V2, כדי לזהות את הרכיבים שחונים בצדי הכביש. אז מה התהליך הנכון כדי לבצע את ההורדה של האלגוריתם הזה ל-NVIDIA Jetson?
דבר ראשון, אנחנו נבנה בעצם את הרשתות, נאמן את זה בתוך מטלאב, נבדוק את עצמנו בתוך מטלאב על ה-CPU, נייצר את הקוד ונריץ את זה על ה-GPU שיש לנו על המחשב, ונרצה לוודא שבאמת אנחנו מקבלים מייצד בביצועים והכל רץ כמו שצריך. ולאחר מכן אנחנו עוברים להורדה על החומרה של הג'טסון אקזייבר. אז בואו נתחיל. אפשר לראות כאן את שתי הרשתות שלי, Lane Vehicle Detection ו-Vehicle Detector. שתי הרשתות האלה עברו כבר אימון, אני שמרתי אותן במאטפייל. כאן אני בונה בעצם פונקציה שמקלבדת כאינפוט את הפריימים של הוידאו שלי, משתמשת בקודר נקודה Load Deep Learning Network כדי לטעון את הרשת ולייצר מזה קוד, ולאחר טעינת הרשת או ביצוע אינפרנס אני עושה ניתוח של התוצאות. אז זה כל השלב של הפוסט פרוססינג שהייתי רוצה להבין מה הקואורדינטות בעצם של הנתיבים השונים. לאחר מכן אני טוענת את הרשת השנייה עם קודר נקודה Load Deep Learning Network שוב על הרשת השנייה. אני עושה את הדטקשן כמו שאנחנו יכולים לראות פה. ולאחר מכן שוב אני מבצעת כל מיני ולאחר מכן אני מבצעת פוסט פרוססינג על התוצאות של האינפרנס. עכשיו אני בעצם בונה טסט פייל, זאת אומרת קובץ M שמריץ בעצם את הפונקציה שלי. אני קוראת את הוידאו שלי עם וידאו רידר ואני מעבירה ל-YOLO כל אחד מהפריימינג. אז אם אני מריצה את זה בתוך מטלאב, אני אפשר לראות ששתי הרשתות שלי עובדות כמו שצריך, הן רצות במטלאב, אני רואה את הנתיבים ואני רואה את הרכיבים על צידי הכביש. לאחר מכן אנחנו נרצה בעצם להאיץ את הביצועים, זאת אומרת לייצר מזה קוד ולהריץ על זה על ה-GPU. אז עבור רשתות היינו רוצים להשתמש בספריות המאופטמות של NVIDIA כדי בעצם לקבל את האינפרנס כמה שיותר גבוה, אז להשתמש ב-QDNN ו-TensorRT. וגם עבור הפוסט-פרוססינג היינו רוצים לייצר עכשיו קוד קודה שרץ כמה שיותר מהר. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אני כרגע פותחת את ה-GPU קודר, שזה בעצם גו אינטראקטיבי שמאפשר לי לייצר את הקוד. מכניסה את הפונקציה שלי, LaneYOLO, שאתם זוכרים, טוענת את שתי הרשתות ועושה את האינפרנס ואת הפוסט-פרוססינג. עכשיו אני מגדירה בעצם האינפוטים שלי, מה הגודל של הפריימים שאני מצפה לקבל. ואני עוברת לשלב שאני בוחרת בעצם מה האוטפוט שלי. כרגע אני בוחרת Max, MATLAB Executable, שמאפשר לי להריץ את הקוד בתוך MATLAB. בתור האופציה של הסטינגס אני יכולה לבחור באיזה ספרייה אני רוצה להשתמש, אם זה TensorRT או QDNN, וגם עם איזה דאטה טייפ אני רוצה להשתמש. אז ברגע שאני בחרתי אני יכולה לעשות Generate, בעצם הקודר מייצר לי את הקוד. אפשר לראות בצד שמאל את כל הקבצים שאני צריכה, נקודה CU, את ההדר פייל. אז אנחנו מקבלים את ה-LaneYOLO נקודה CU. אפשר, כשאנחנו מסתכלים טיפה על הקוד, אפשר לזהות את הקרנלים שמאפשרים לי לרוץ על ה-GPU. ועכשיו אני רוצה להריץ בעצם את זה על המחשב שלי. אז אני חוזרת לסקריפט שלי, משנה את ה-LaneYOLO ל-LaneYOLO Max, וזה מאפשר לי להריץ את הקוד על ה-GPU. אפשר לזהות כאן שאנחנו רואים הצד בביצועים בכמעט פי 7 ביחס לקוד מטלאב שרץ. עכשיו אני רוצה לקחת את האלגוריתם הזה ולהוריד את זה על ה-Jetson Xavier, על החומרה שלי. אז מה אני צריכה לעשות? אני חוזרת בעצם לגוי שהשתמשתי מקודם. עכשיו כשאני חוזרת ב-Generate, במקום לבחור Max, אני יכולה לבחור בעצם Executable. ב-Hardware Board אני בוחרת איפה אני רוצה להריץ, איפה אני רוצה בעצם לקמפל את ה-Executable שלי. אני נכנסת לתוך ההארדוור כדי להתחבר בעצם את הג'טסון למחשב שלי, כדי שמטלאב יזהה את החומרה. אני נותנת את כל מה שאני צריכה כדי לעשות את החיבוריות. ושוב פעם בדיפ לרנינג אני יכולה לבחור עם איזה ספרייה אני רוצה לייצר את הקוד. בקסטום קוד אני מוסיפה בעצם את המיין פייל שלי, שמאפשר לי להריץ את האלגוריתם שיצרתי. אז ה-main.cu נכתב בצורה ידנית ואנחנו עושים בעצם אינטגרציה עם הקוד המיוצר שלנו.
ברגע שהכנסתי את ה-main file, אני יכולה לעשות generate. בעצם MATLAB עכשיו מייצר את הקוד ביחד עם ה-main, ומקמפל את זה על ה-JSON. זאת אומרת, אני לא צריכה לעשות כלום, כבר האלגוריתם שלי מקומפל וכבר מוטמע על החומרה שלי. אז בואו נבדוק בדיוק איך הוא רץ. אנחנו עכשיו מתחברים ל-JSON, מייצרים אובייקט עם פקודת ה-JSON. אפשר לראות שמטלאב מזהה את החיבוריות הזה. אני מעבירה את הקובץ, הקלטה שלי עם ה-put file, ואני מריצה את executable. ואפשר לראות כאן את האלגוריתם שלי שרץ בעצם על החומרה. אז בואו נעשה סיכום שנייה למה שראינו עכשיו. אנחנו קודם בנינו את הרשתות שלנו, אנחנו הרצנו את זה בתוך מטלאב וראינו שזה עובד כמו שצריך, ראינו את הנתיבים, ראינו את הרכיבים על צידי הכביש. אחרי זה השתמשנו ב-GPU קודר כדי לייצר קוד קודה בעצם, ועטפנו את זה במקס, וזה אפשר לנו בעצם להריץ מתוך מטלאב ולהבין אם התוצאות שאנחנו מקבלים מהייצור קוד מתאים או לא מתאים. ראינו שקיבלנו האצת ביצועים, חזרנו ל-GPU קודר, ופשוט קימפלנו את האלגוריתם שלנו על החומרה עצמה. הקוד המיוצר הוא בעצם אופטימלי בגלל שהשתמשנו בספריות המאופטמות של NVIDIA וגם הקוד קודה שיצרנו הוא אופטימלי. דבר נוסף שאני רוצה להזכיר שיש כמה אפשרויות כדי לעבוד עם ה-JSON מתוך MATLAB. האפשרות הראשונה היא למשל להתחבר ל-JSON מתוך MATLAB, להשתמש במצלמות או בסנסורים השונים של ה-JSON, ולקבל את האינפוט בתוך MATLAB וככה לאמן בעצם את הרשת שלי ישירות על הסנסורים של החומרה. האופציה השנייה זה בעצם מה שראינו, שבעצם אנחנו מייצרים את הקוד ומורידים את זה על החומרה, והאלגוריתם שלנו רץ באופן סטנדלון על החומרה. והדבר השלישי שאנחנו בעצם יכולים להתחבר ל-JSON כדי לבצע פיל, פרוססור in the loop. זאת אומרת אנחנו מייצרים את הקוד, שולחים את זה ל-JSON, מריצים את האלגוריתם שלנו שם ומקבלים חזרה את התוצאות בתוך מטלאב ובודקים את עצמנו. אז כל אחד מהאופציות האלה מפורטים בבלוג שאני כתבתי ואתם יכולים למצוא ללחוץ על הקישור בצד של המסך. אז ראינו שה-GPU קודר והמטלאב קודר הם מקבלים תוצאות מאוד גבוהות מבחינת הביצועים. אז איך בעצם הכלים האלה משיגים את התוצאות האלה? יש הרבה אופטימיזציה, שכבות של אופטימיזציה כדי לייצר קוד כמה שיותר אופטימלי, ואני רוצה רק להזכיר רק שלושה מתוכם. הדבר הראשון שכבר הזכרנו בעצם, אנחנו משתמשים בספריות המאופטמות של החומרות השונות. הדבר השני זה בעצם ה-coding pattern, זאת אומרת הפונקציות של MATLAB, במיוחד של עיבוד תמונה, הן מאופטמות כדי לייצר קוד קודה ולרוץ על החומרות. והאופטימיזציה השלישית זה בעצם שהרשת עצמה עוברת אופטימיזציה מרצה כמה שיותר מהר על החומרה. אז היום ראינו בעצם איך אנחנו עושים את התהליך האימון רשתות והורדה לחומרה מקצה לקצה בתוך מטלאב. אנחנו התחלנו בלאמן רשת בתוך מטלאב שראיתם בהרצאות הקודמות היום. איך אנחנו עוטפים את זה, אנחנו כותבים את האלגוריתם ואיך אנחנו מורידים את האלגוריתם השלם בחומרות השונות. אז השתמשנו במטלאב קודר ובג'יפיו קודר כדי לייצר קוד C, C++ וקוד קודה ולרוץ על החומרות. אז היום אני מקווה שהצלחתי לענות על השאלות שהגדרנו מקודם, מה בעצם, למה שאנחנו נרצה לרוץ על המערכות אמבדד ואיך האתגרים, וראינו איך אנחנו מתמודדים איתם בתוך מטלאב, ושראינו שהביצועים שאנחנו מקבלים במטלאב הם מאוד מאוד גבוהים. אז אם אתם רוצים עכשיו להתחיל את התהליך הזה כמו שעשיתי, יש כמה דברים. אחד, אתם צריכים להוריד את ה-support package, זה התוסף החינמי שאפשר להוריד מתוך MATLAB, וה-support package מגדיר בעצם את כל הדברים שאתם צריכים כדי לרוץ על החומרות השונות של NVIDIA. לאחר מכן אתם יכולים לפתוח GUI אינטראקטיבי שמאפשר בעצם לבדוק את הסביבה שלכם, האם היא מוכנה לייצור קוד, ואתם תקבלו דוח אם כל השלבים עברו. ועכשיו אתם יכולים לפתוח את הדוקומנטציה, להתחיל להסתכל על הדוגמאות השונות שיש בתוך הדוקומנטציה, להריץ אותם אצלכם, או לפנות אלינו אם אתם צריכים עזרה עם האלגוריתם שלכם. וזהו, אתם מוכנים לייצור קוד ולהורדה לחומרה. אני מקווה שנהנתם גם היום וגם בהרצאה הזאת, ואנחנו עכשיו נעבור לשלב השאלות. תכתבו פה למטה את השאלות שיש לכם על ההרצאות ואני אשמח לענות. תודה.